נמשכת הסערה סביב המעבר של כוכב מכבי תל אביב ורן זהבי לסין. העסקה בין מכבי תל אביב לסינים לא סגורה באופן סופי. כמובן שבמערכת הלחצים יש את הסינים שרוצים לסגור את העסקה, ויש את השחקן עצמו. זהבי אומר לאנשי מכבי תל אביב, אני רוצה לצאת, יש לי כאן חוזה חלומי, אבל מכבי תל אביב רוצה עוד כסף תמורתו. סכום דמיוני של 8 מיליון אירו. עוד אין סיכום סגור, רשמי, חתום בין מכבי תל אביב לבין קבוצת גואנגז'ו, וזהבי נשאר בישראל. המשא ומתן עם מכבי פשוט עולה על סרטון, ומיץ' גולדהר זה הבעלים של מכבי תל אביב, הוא חי בקנדה, יש לנו קשר מאוד מאוד טוב, ונולדנו באותו יום גם. אז הוא מבין את הראש שלי ואני מבין את הראש שלו. יש לנו הסכמה שבארבע עיניים אפשר להגיד הכל. מיץ' מתקשר אליי, והוא אומר לי, המועדון כרגע לא יכול להסתדר בלעדיך, אנחנו לא בנינו תוכנית לזה עכשיו, אנחנו לא חשבנו שאתה תעזוב, רק עכשיו ביטלנו את הסעיף שחרור, נתנו לך חוזה חדש, ואני כאילו בראש לא מעניין אותי כאילו, כי הסכומים שהם מדברים עליהם זה סכומים שמשנים חיים, לי, למשפחה, לכולם. מתחילים משא ומתן מאוד מאוד עיקש, ואני בתאילנד, מיץ' בקנדה, ג'ורדי בספרד, והסינים בסין. אני מוצא את עצמי יוצא בשתיים בלילה מהחדר, ומדבר עם מיץ', לפעמים הוא עונה ולפעמים הוא לא עונה, ועד שהוא חוזר אליי והוא צריך לחזור ולקבל החלטה. סיוט, היה בתאילנד סיוט. נסענו כזוג וביליתי לבד כל תאילנד. כל היום הוא בטלפונים, ואני לבד. ג'ורדי הציע הצעה שאני אטוס למיץ', לקנדה. אנחנו בתאילנד, מזוודה של קיץ, כפכפים, גופיות, בגדי ים. נוסעים לקנדה, קור, חורף. הגענו לקנדה, מיץ' נתן לנו לישון בדירה שלו. קמנו בבוקר, הוא שלח לערן נהג, אמר לו בוא למשרדים שלי. טוב, מה אני אעשה בינתיים? אמרתי לו, תוריד אותי בקניון. אני עם כפכפים, מכנס קצר ומעיל, בשלג, בקשר, מטיילת בקניון. אני מגיע למשרד, ויש לו לוח במשרד, והוא כותב את המספרים במכבי תל אביב שהוא הציע לי. אני אומר לו, מיץ', אבל זה לא המספר, זה לא ככה וזה. הוא אומר לי, אבל זה ככה וזה, ומתחיל להסביר לי כל מיני דברים. אמרתי לו, תקשיב, זה המספרים. זה לא שאתם לא מקבלים, אתם מקבלים הרבה מאוד כסף. מקבלים 5 מיליון דולר על שחקן בן 29, שלפני שנה היה לו סעיף של 2 מיליון יורו. הוא אומר לי, זה נראה לך נורמלי שאתה תרוויח כמו שהמועדון מרוויח? אמרתי לו, ברור. כל הזמן לעצור, בוא נתקשר לג'ורדי. I think it was I think one of my more difficult moments in Maccabi, because I knew that, it's not just one player goes, another one comes. There is a consequence to a decision like this. And it's going to be a negative consequence, and I knew it was going to happen. When you lose a player who scores 30-something or 40-something goals a year, that's a tough one to replace. It's almost impossible to replace with one player. הגענו כבר לטונים לא נעימים בכלל. אתה לא יכול להחזיק אותי, אני לא אשחק פה, ואני לא ככה, ואני לא אשים נעליים. אתם תיתנו לי לעזוב. מלא, אתה אומר לי שאם אתה נשאר במכבי, אתה לא רוצה לשחק? אמרתי לו, לא. והוא אמר לי משפט כזה, או שאני מקבל 8 מיליון, או שאתה נשאר על החוזה הישן שלך במכבי תל אביב, ואתה תישאר פה. שי, בצ'ק-אין, שולחת לי הודעות, איפה אתה ואיפה אתה ואיפה אתה, אני תכף מגיע, תעשי צ'ק-אין, שלחי את המזוודות, אני בא. לחצתי לו יד, אמרתי לו, קח אותי לשדה. אומר, טוב, הוא מרים את הטלפון, נכנס פתאום לחדר טייס, מדים לבנים, דרגות כאילו, וזה, אני אומר כאילו, מה הלוז פה? אל תשאלי, אנחנו בפיצוץ חבל על הזמן. אני אספר לך שאני באה, אנחנו עולים על מסוק, אנחנו באים לשדה תעופה. טוב, הוא מגיע לשדה תעופה, עצבני. וואו, אף פעם לא ראיתי אותו כזה עצבני. שלחתי לרונן הודעה, לך תביא 8 מיליון מהסינים. אני באיזשהו מקום זורק לו, תקשיב, עד שאתה נוחת בארץ, העסקה סגורה. לא יודע מאיפה זה יצא לי, אולי ניסיתי לשדר לו איזה סוג
סוג של ביטחון. נרדמתי, קמתי, פתחתי את הטלפון בישראל. הודעה ראשונה, רונן. בום, עם ההצעה של הסינים 8 מיליון. לא אמרתי כלום, לא עניתי לו אפילו ישר, שלחתי את זה לג'ורדי, שלחתי את זה למיץ'. כתבתי ככה, אני לא אשכח את ההודעה הזאת, כתבתי ביי ביי. אבל פה מתחיל הסיפור השני, שמכבי תל אביב עמדה ב8 מיליון, והתחילה להילחם על ערן שישאר. יש לך הצעה, אנחנו מבינים את זה, בוא קח את השנה הראשונה שיש לך בסין 3 מיליון, אנחנו שמים לך. סכום שמעולם לא היה בכדורגל. ואני כאילו שם את 2 החוזים האלה מולי. אני אומר, טוב, פה ב2.5 אני מרוויח את הסכום הזה, פה אני ארוויח אותו ב5 שנים, 4 שנים, מה הפלוסים פה, מה המינוסים פה. צריך לקחת החלטה, מה אני עושה? הצעה, תחטוף את ההצעה. תחטוף את ההצעה. הוא צריך לקבל החלטה. אם ההצעה על הפרק 50 מיליון שקל 2.5, זהבי בעיניי יהיה טיפש אם הוא לא ייקח את ההצעה. מגיע היום שאני צריך לטוס, ואני עדיין יושב עם 2 החוזים האלה, ואני עם כל הטבלת פלוסים ומינוסים, אני אומר, אנחנו נשארים במכבי תל אביב. החלטנו שלא נוסעים. נשארים בארץ. נשארים במכבי. היה דבר אחד שקצת הפריע, זה לא קצת, זה הרבה. מיץ' אמר לו, אתה מקבל את כל הכסף הגדול, אבל ביטוח אתה משלם. זאת אומרת, 400,000 יורו עולה לך לבטח את עצמך, את החוזה שאני נותן לך. לא. לא נהוג. התקשר אליי אחרי 2 תחזרי מהר, אני עולה על טיסה, אני טס. אני אומרת לו, מה? לא הבנתי. תחזרי, אני עולה על טיסה, אני טס עכשיו לסין. לקחתי מזוודה, פתחתי אותה, התחלתי לזרוק דברים מהארון, סגרתי את המזוודה, שי הגיע, אמרתי לאמא שלי, בואי תגידי שלום, בואי איתנו לשדה, טה. אני נוסע לסין. מהון להון הגענו לסין. אני שבוע שם בסין איתו, הוא לא ממהר לחתום. בודקים, מראים, אני יושב למשא ומתן, מעלה את החוזה עוד ועוד ועוד ועוד, הוא מקבל 20,000 יורו לגול, הוא מקבל לכל הופעה, הוא מקבל... עכשיו הסינים אומרים לי, רונן, מה אתה רוצה מאיתנו? למה אתם לא חותמים? והוא במקביל מחכה למיץ'. רציתי איפשהו אולי שהוא יתקשר, יחייג, או ישלח הודעה, בוא נסדר את זה, עזוב, ככה וככה. ערן נראה לי פחד קצת. מסין, מהמעבר, ומה זה יגיד. ירדנו למטה ללובי, כדי שלא ימצאו אותנו וקצת לדבר בינינו. מיץ' מתקשר. ומיץ' אומר לו, ערן, חשבתי על הכל, אני לא מבטל את הביטוח. הייתה לנו שיחה מאוד מאוד קשה, מאוד. שלימים אני מתחרט עליה בעיקרון, כי היו חברים מאוד מאוד טובים. היה בינינו קשר שהייתי יכול להגיד הכל, והם היו יודעים להכיל אותי, ואני הייתי יודע להכיל את זה, ובסוף הבנו כולם שזה ביזנס. אתה מבין את מיץ' באותו רגע? אני מבין אותו מצד אחד, מצד שני, היה לי מאוד מאוד קשה לקבל את זה. ערן, באותו רגע תפס עצבים, אמר לי, קדימה, עולים, איפה הדף? טק, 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 חתם. ואז ערן נעלם לי. חתמנו כבר הכל, תמונות, ערן נעלם לי. אני מתחיל ללכת בין החדרים, נכנס לחדר, ערן ממרר שם בבכי, קרוע, בכי של כאב, שמחה, של שחרור, של תסכול, של הכל ביחד. זה היו, אני חושב, 3 שבועות של up and down, וכאילו, הפרידה ממכבי הייתה מאוד מאוד קשה. אני יודע שלמיץ' בתור בעלים יש מערך שיקולים שלוקח בחשבון מועדון שלם, לא רק שחקן ספציפי. כן, היה גם את עניין הביטוח, אבל האמת היא שזאת הייתה הצעה שקשה מאוד לסרב לה. ערן זהבי, כוכב מכבי תל אביב, נמכר תמורת $8 מיליון לקבוצה סין. עכשיו זה סופי ורשמי, ב2.5 הבאות ערן זהבי ישחק בסין. האוהדים המאוכזבים בישראל שציפו לתפנית ברגע האחרון יאלצו להתרגל לשם הזה. שאלתי שלי גם
בטלוויזיה הסינית. אמרתי שיש את הדרך הליגה שלי, זה הפרפור. מקווה שזה לא יפגע באף אחד. הליגה הסינית נמצאת בדיוק באמצע העונה, וגואנג'ו מדורגת במקום ה-11 מתוך 16 קבוצות. זהבי בקרוב בין 29, כדורגלן ישראלי שעשה היסטוריה, ובעיקר הרבה מאוד כסף. עד מהמשפט הראשון שאמרתי לשי, אני חייב לסיים מלך שערים ולהכפיל את החוזה. היה לי קשה מאוד. קשה מאוד שהוא עזב, מאוד. אני גם פחדתי מאוד. הייתי מאוד לחוצה. מה המעבר הזה? אבל התברר שזה היה הצעד הכי טוב שהוא עשה. ממתינים לרגע שבו ערן זהבי יקבל את הסימן מהמאמן שלו, מדרגן סטויקוביץ', לעלות ולרשום את ההופעה הראשונה שלו במדי הקבוצה החדשה. אבא בטח במשחק שים הרבה גולים. בבקשה. הנה ערן זהבי. זה הרגע. גבירותיי ורבותיי, ערן זהבי רושם עכשיו דקות ראשונות במדי גואנג'ו, קבוצתו החדשה, הישראלי הראשון שמשחק בליגה הסינית הבכירה. שיחה קטנה שהוא עורך עם לולין. באיזה שפה? נכנסתי ולא התאמנתי איזה 3 שבועות עם קבוצה. מאמן אמר, תקשיב, הכניס אותך היום, איזה רבע שעה כזה סתם ככה, כי הקהל רוצה לראות אותך. אני זוכר שאני רץ, עושה ספרינט אחד ואני מתנשף, ואני לא נכנס לי אוויר, כי הלחות הייתה מאוד מאוד גדולה והיה חם. ואני מתנשף, ואני לא מצליח לנשום. חם מאוד, חם מאוד. כדור לתוך הרחבה! זה מגיע! הפיו מגיע גם לסין! ערן זהבי כובש שער ראשון בליגה הסינית במדי גואנג'ו! הפקדתי את השער הראשון שלי, כאילו פתיחה מהסרטים. אתה יודע שמאז שערן זהבי נכנס, חשבון הבנק שלו תפח ב-80,000 שקל? זה כל גול 80,000 שקל. כאילו ביום הראשון בא ושם בום, אני פה ערן זהבי, אל דברו איתי בכלל. את רואה את הסינים תופסים את הראש, וואו, וואו, וואו. לא הבינו מה קורה להם, מה נחת להם. הליגה הזאת, בסופו של דבר יכולה להתברר כקטנה לה, ואנחנו רואים את פערי הרמות. אתה יודע, העניין הזה שזה גם קשה למשפחה, זה גם התאקלמות עבורם. אתה יודע, ללכת למכולת בסין. מכולת? שי החליטה שהיא רוצה להתחיל ללמוד סינית, אנחנו כבר פה, מה, בוא נלמד. אני מגיע יום אחד הביתה ואני שומע אותה, כאילו, הייתי השעה כמובן. הילדים הם יודעים סינית. הבנות, וואי, יש לי סרטונים מה זה מצחיקים. הם ידעו רק סינית בהתחלה. אני לא הייתי מבינה מה שהן מדברות עד גיל 3. לא היה לי מושג מה הן אומרות, הן רק היו מבינות אחת את השנייה. איך אומרים בסינית לא להרביץ? אף אחד לא יודע מה הן רוצות, אף אחד לא יודע על מה הן מדברות, רק אחת עם השנייה. הדבר הכי טוב שעשיתי בסין זה לא להבין איפה אני נמצא. הייתי יכול להישאר במתחם 5 שעות. אני הייתי יכול להישאר לבעוט עוד 40 דקות אחרי כל הקבוצה. המאמן היה יוצא, אומר לי, ערן, come on, you work too hard, my friend. Go take lunch with your wife, son. ערן, מה אתה מתאמץ? תבוא, תהנה מהחיים, למה אתה מתאמן כל כך חזק? אתה עושה לי בלגן, כי כולם אחרי זה לא בכיוון שלך, רק אתה מתאמן ככה. תוריד את הגז, אתה כאילו לא נעים לי מהשחקנים האחרים, הם לא בכיוון שלך בכלל. וערן אמר לו, זה אני לא אשתנה בגלל שהקבוצה. הוא אומר לי, כן, ערן, אבל המטרה שלנו אחת. את 3 גולים שלנו אנחנו נקבל. אתה צריך להבקיע 4. הוא היה ערן זהבי הזומם, הוא נותן שם רביעיות ושלישיות.
פתאום מצאתי את עצמי בליגה שאני מאוד מאוד נהנה בה, עם הרבה מאוד קהל באצטדיונים. הגעתי לאצטדיונים ששחקנו מול 50,000 איש. יש בישראל דבר כזה? איראן זה ערבי, איראן זה ערבי. 主要的原因就是富力拥有扎哈维。扎哈维，你好吗？ הופך לרוקסטאר. אנחנו הולכים ברחוב, וכולם מזהים את ערן. זאווי, ככה היו קוראים לו. אתה במקום הכי רחוק מהמדינה שלך, ואתה הופך להיות שם דבר גם שם. זה כאילו חותמת לזה שאתה מצוין, לזה שאתה הכי טוב שאתה יכול להיות. זהבי בועט! והכדור הזה גבירותיי ורבותיי בפנים! והכדור בפנים! נתתי 17 גולים ב4 חודשים. שדרגו לי את החוזר אחרי 4 חודשים. ערן זהבי קובע 4-1! מעורר עניין עצום גם בארץ. לא משדרים את הליגה הסינית כשערן זהבי לא שם. ערן זהבי היה העניין, זה לא הליגה הסינית. אנשים עקבו כדי לראות האם הוא כבש ונחמיא לו, האם הוא החמיץ ונרד עליו בטוויטר. וואו, ערב טוב לערן זהבי. ערב טוב, 45,000. לא הבנתי? זה מה שהרווחתי בזמן שאמרת ערב טוב. תגיד רגע, מלך סין, אבל אז כתובה לך שם, זה קריספין, אבל אני חושב להזמין אותך. הוא לא רואה טוב, הוא לא רואה טוב כנראה. אני חי שם, אתם יודעים, בבית רגיל לגמרי. בדיוק, אגב, סיימנו לשפץ את הגדר סביב הבית. יאללה, הוריד תמונה. זה הבית שלי. אבל אתה בטח מסכים שהרמה בליגה הסינית לא ממש גבוהה. ממש לא, סליחה, לא מסכים איתך, זה ליגה מדהימה. אני הפקעתי שם גולים שלא תראה בשום ליגה אחרת. תראו עכשיו, שימו לב את הגול שנתן לי את התור, מלך השערים. שימו רגע, תן לראות. בארץ יש הרבה ביקורות. זה נראה שחקן שאומר, טוב, אני בפריים של הקריירה שלי, לא עולה עכשיו לאתגר באנגליה, באיטליה, בהולנד, בפורטוגל. אני לא מתקדם מקצועית, אני מתקדם כלכלית. מה אתה משחק בסין? כאילו, אתה נותן גולים בסין, למה אתה לא עברת לשחק בפרמייר ליג? כי הוא באמת גוליבר בארץ הגמדים. הביקורת הכעיסה אותי. הכעיס אותי שזה לא במקצוענות שלי. הכעיס אותי לזה שכל הזמן נכנסו לי לכיס. שכל דבר היה כסף, והכסף, והכסף. עכשיו הוא מתחיל להיות כבר, הוא עובר לפוזיציה של איש עסקים שתחביבו הוא כדורגלן. מדברים עליך עיניים, מדברים עליך דברים, אומרים את זה, עבר רק בשביל הכסף, ליגה, קודם כל עברנו בשביל הכסף. בואו, כאילו, זה לא מילה גסה. כאילו, מה הביקורת? מה, שלחתי להרוויח הרבה כסף? ראית פעם מישהו שנותנים לו הרבה יותר כסף והוא נשאר במקום שלו? ערן זהבי ממשיך לפרוע שטרות תרתי משמע בסין היום תוך 20 דקות. כבש 3 שערים, שזה 250,000 שקלים במחצית אחת, לא רע בכלל. אני חושב שזה המהלך הכי טוב שעשיתי בחיים שלי, זה ללכת לסין בשביל הכסף, וזו האמת. וזה היה רק תחילתה של הדרך של להרוויח כסף. הפסיכי שם מקבל פרס מלך שערים, מלך שערים בכל הזמנים. See you maybe next year, maybe break my record again. כל שנה שם שודרג השכר שלו, שהיה מנופח ומוגזם מההתחלה. ניסו לקנות אותו קבוצות, הקבוצה לא הסכימה לשחרר אותו. אני יכול לספר עם סיפור משעשע. נסעתי לטייג'ין, מעלים אותי למשרד של הספורט דירקטור. כל המשרד צבים. במזרקה, ברצפה, הולכים לך ליד הרגל, צבים כאלה קטנים. יורד לי מלמטה מאיזה חדר אחר, בן אדם רק עם מגבת עליו. אומר לי, נעים מאוד. אמרתי לו, מי אתה? כאילו, אומר לי, ספורט דירקטור. שאלתי אותו, מה זה כל הצבים? הוא אומר, לא, good luck. אני good luck, עוד שניהם מטיילים עליי, כאילו. אומר לי, מה אתה רוצה? רשמתי לו, 30 מיליון יורו חתימה, 18 מיליון יורו לשנה, 50,000 יורו לגול.
פי 3, דירה, רכב, כרטיסי טיסה, הוא לוקח את הדף שלי. מתחיל. 30 מיליון חתימה, כן. 18 מיליון לשנה, עובר לי אחד, מסתכל, מגיע לרכב, אומר, נוקר. אמרתי לו, אתה יודע מה, אנחנו נקנה רכב, הכל בסדר. הבעיה, קבוצה לא מוכנה למכור אותו. לא עזר לנו כלום. לקחו את החוזה שלו, הכפילו אותו. פשוט מתחילים לזרוק דברים, כאילו, בונוסים הזויים כאלה, אוקיי, והכל כאילו באוקיי, ואתה מתחיל להרגיש פרייר, כאילו. כאילו, אתה הכי טוב מכולם בקבוצה שלנו, אנחנו גם נראה לכולם שאתה הכי טוב, אם זה בכסף, אם זה בתנאים, אם זה בכל דבר. כל מה שתבקש, לך מותר. זה היה המנטליות. הוא בעונה השלישית שלו בגואנג'ו הרוויח 12.5 מיליון דולר בעונה. זאת אומרת, זה למעלה מ-100,000 שקל ביום. זה להיות אחד מה-20 המשתכרים הכי גדולים בעולם. 1,000,000 יורו בחודש. 4 מיליון שקל בחודש. לפעמים הייתה נכנסת משכורת והייתי מראה לשי, הייתי אומרת, אני פשוט לא מצליח להבין מה הם עושים. גם בחצי הייתי משחק, כאילו, מה אתם עושים? על מה אתם משלמים? כשערן חותם את החוזה הכי מטורף שלו בסין, פתאום אבא שלו יוצר קשר. זה הצלם שיש בימינו, אתה רואה, ערן? צריך להדליק לו מצית בשביל שיראו אותו. אתה מבין? הוא קרא בתקשורת. הוא רוצה לחזור להיות בקשר. הוא שולח לי הודעה, אולי יש לי את זה, אני לא... שהוא בבית חולים, ואיזה חיידק הוא קיבל, ואיך הוא ככה, עכשיו זה היה כבר אחרי כמה פעמים שהוא ביקש ממני כסף וכל מיני דברים כאלה, וכאילו לא הרגשתי נוח אף פעם לעזור לו בכסף. תמיד היה נחמד בשביל להשיג משהו. כאילו יש לו אינטרס או איזה נחל שהוא קיבל הכל. ושוב פעם, קם והלך. לספר שכתבתי על ערן, אז פרק שלם זה על האבא. פגשתי את אבא של ערן זהבי בפריז, הוא סיפר לי שהוא ישן באוטו. נשק את הקוטל. נשק את הקוטל. הוא ביקש ממני $500, העברתי לו $5,000. אני זוכר שישבתי עם אמא שלי בבריכה וסיפרתי לה את זה. והיא אמרה לי, ערן, תעשה מה שאתה רוצה. אתה יכול לעזור לו, זה אבא שלך והכל. אבל היא אמרה לי משפט היא אמרה לי, הוא לא יעזוב אותך עד שלא ייקח בדיוק מה שהוא רוצה. אחרי 2-3 ביקש ממני עוד הפעם, ואז הבנתי את המשפט של אמא שלי ואמרתי, טוב, אם זה הקשר כאילו, לא מעוניין, אני לא מרגיש שאני צריך לעשות את זה. ואחרי כמה ימים ראיתי פתאום איזו כתבה בתקשורת, וכמה הוא מסכן, וכמה זה, וכמה אני מרוויח מיליונים, ואיך אני לא עוזר לו. אני מאוד מאוד נפגעתי מזה. כי לך עוד יש זכות לדבר, כאילו. אתה שהלכת, שלא עניין אותך שום דבר, לא הילדים שלך ולא כלום, אתה מחליט אם אני בן אדם טוב או לא? אני לא מבין את מדינת ישראל שמסוגלת למלא תפקיד קפטן נבחרת ישראל, ילד שלא מעניין אותו, מה שלום אבא שלו. זה מה שאבא שלך אמר לך. כן, זה פגע בי האמת, כי הוא ידע מה עשיתי ומה כל הדרך שעברתי, כאילו בשביל להגיע להיות קפטן נבחרת ישראל, זה חתיכת דרך. ולהגיד דבר כזה מול כל העולם, זה להגיד, הוא בן אדם חרא, הוא זבל של בן אדם, בזמן שאתה בתכלס, אתה לא מכיר אותי בכלל. הוא לא הכיר את הבן שלי, לא הכיר את הבנות שלי, הוא עד היום לא מכיר אותם. הבנות שאלו כמה וכמה פעמים הרבה שאלות, ולמה וכמה, ולמה אבא שלך עזב אותך, ולמה ככה, ולמה זה, אתה יכול לעשות לנו את זה, אתה יכול לעזוב, כל מיני שאלות מאוד מאוד קשות שילדים שואלים. וואו, לא שאלות פשוטות. גם אבא שלו עזב אותו, כן. בגלל זה אני לא שופט אותו, קשה לי לשפוט אותו, ושאת שואלת אותי את השאלות האלה של, אתה רואה את עצמך עושה את זה לילדים שלך, אני מקבל מזה, יש לי חלחלה מזה, אני לא רוצה לחשוב על הדבר הזה, ומצד שני אני אומר, בטוח שגם הוא לא חשב על זה. אני בטוח שהוא לא חשב על זה.
אני לא יודע אם הוא חושב על זה. הם אף פעם לא הבינו, אבי וערן, למה הוא עוזב. היו פעמים שהוא לא היה בא, הוא לא היה רואה אותם שנה-שנתיים, ופתאום הם רואים אותו בים. אני לא אתפלא עם כל הדבר הזה וכל הקריירה וכל הזה, זה כדי שאיפשהו, בצד השני של העולם, אבא של ערן זהבי יפתח את האינטרנט ויראה שהבן שלו עושה $4 מיליון. אתה לא מתעניין בי? בתוך הפנים שלך, אתה תראה את הפרצוף שלי כל הזמן. ולא בקטע רע, אלא בקטע של תראה מה עשיתי בלי שיש לך חלק. עכשיו עם קפטן חדש, זה אבי. וואלה, אני יליד. תודה רבה לי, יש שם באמת על האירון. מקווה באמת שתעזרו לי, לעזור לנבחרת, וגם לעשות את המדורות שלנו. זה הכל שלנו בעצם. אני מגיל 5 רציתי להיות בנבחרת, היינו הולכים לסכן נבחרת באצטדיון רמת גן. הייתי שומע את ההמנון וכולם היו מדגלים כזה, והייתי רואה את השחקנים. היו שחקנים שכאילו הייתי מעריץ אותם, וזה אבי נימני ואיציק זוהר, וחיים רביבו וברקוביץ' ויוסי אבוקסיס וטל בנין, ואני זוכר את ההרכב, כאילו, אני זוכר ההרכבים אפילו. כי אמרתי, שואו, אני חייב לעמוד פה יום אחד, הייתי מסתכל ואומר, אני חייב לעמוד פה. זה מה שרציתי. זה היה כאילו החלום הכי גדול שלי, להגיע לנבחרת ישראל. אם חשוב לשחק בנבחרת? כן, בטח. ברור, לייצג את המדינה, למה? גאווה להגיע לנבחרת. הוא כבר בגיל... הוא בצבא גם רצה לצאת באמצע הצבא, ואני לא הסכמתי. כי אמרתי לו, אם אתה תצא מהצבא ויקראו לך לנבחרת, אתה לא תוכל להיות. לא קיבלתי ספורטאי מצטיין, כי עוד לא הייתי בנבחרת האולימפית, ושחקתי ברמת השרון, זימברו אותי, ולא יכולתי להתרכז באמת בכדורגל, כי הייתי מגיע עייף. כל היום מנקה, צובע פה, חוזר פה, מרים את זה, עושה את זה. בואי, שחקני כדורגל עושים... מה הם עושים בצבא? ואני מגיע למצב שאומר לאמא שזהו, אני יוצא מהצבא, לא מעניין אותי, אני הולך לקב"ן, אני יוצא על נפשי, לא מעניין אותי כלום, ואמא שלי אומרת לי, תגיד, אתה השתגעת? אם אתה תצא מהצבא, אתה לא תוכל להיות בנבחרת ישראל, אתה לא תוכל להגיע לנבחרת. תגידי לי, את מטורפת? את אישה משוגעת? איזה נבחרת ישראל? אני כולי ברמת השרון, עוד שנייה לא משחק ברמת השרון, על מה מדברת? ואז הוא מקבל את ההודעה, ואחד הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, את יושבת? אמרתי לו, מה? קיבלתי זימון לנבחרת. הוא אומר לי, איזה מזל שהקשבתי לך. זה שני ההורים שלי. אמא שלי תמיד הייתה שם, ותמיד נתנה בדיוק את מה שצריך, והאמינה בזה עד הסוף, וכמו שאת אומרת, זה אומר, הוא לא מתאים להיות קפטן נבחרת. כשאני מתחיל לפגוש את זהבי, זה הפעם הראשונה, זה היה כשהתמניתי להיות מאמן נבחרת ישראל. בניגוד למה שאנשים חושבים עליו, הוא מצטייר כזה כאחד אנוכי ומתנשא. אני מצאתי, קודם כל, בן אדם עם ביטחון עצמי, לפעמים אפילו אובר, חצוף, אבל בטעם, מחויב, מכבד, אפשר ללכת איתו עד הסוף. מבחינתי להיות קפטן נבחרת ישראל, זה היה פסגת הקריירה שלי. זה היה בשבילי... אין יותר מזה. אני מאמן, אני אולי לא בוחר בזהבי. יש בנבחרת שחקנים לדעתי יותר מתאימים. קפטן זה לא יכולת, קפטן זה דמות. זאת אומרת, הוא לא מתאים להיות קפטן. הוא לא מתאים להיות קפטן. בנבחרת הוא קפטן הנבחרת, והוא לא נותן גולים. אין לו את המספרים, אין לו משהו שהוא קרוב. הוא בעצם, הפרק הראשון שלו בנבחרת, הוא מסיים עם 6 שערים בלבד. זהבי מול השוער המחליף של אלבניה, והכדור הזה נבלם, פנדל רע מאוד של זהבי, צריך לומר. זהבי סוף סוף יפקיע, לא, זה לא קורה. אוקיי, נגד הגנות חלשות בישראל ובסין אתה כובש בסיטונות, אבל מה קורה שאתה בא לכדורגל אמיתי? כדורגל נבחרות? פתאום פה אתה לא מצליח. הוא לא עשה כלום. כלום. זהבי לריבאונד! ושוב בופון נוגע! יש לי בעיה מאוד גדולה עם השחקן שנחשב מספר 1 בישראל, ערן זהבי. עד עכשיו בנבחרת, הוא לא נותן מה שהוא נותן בקבוצות. אחד הדברים שהכי מרגיזים אותי כשאני משחק בסין ואני עדיין בנבחרת ישראל, זה שכאילו כל מה שאני עושה בסין, מגמדים. כשאני מגיע לנבחרת, אומרים, בסין הוא ככה, כי
ההגנות חלשות, השוערים חלשים, אז בנבחרת זה לא ככה, אז הוא לא פוגע. קצת אבסורד לראות שהשחקן הישראלי הטוב ביותר משחק בליגה החלשה ביותר. זו ליגה שלפעמים אני חושב כמו ליגה למקומות עבודה, שזה נראה לי על המסך. הרגשתי שזה אישי כבר כל הזמן, כאילו, הרגשתי שזה אישי בגלל שאני קפטן נבחרת, בגלל שאני משחק בסין, בגלל שזה, אז כל, כאילו, הספורט, ערן זהבי עכשיו, זהו. ערב טוב לכם, אצטדיון סמי עופר בחיפה, מוקדמות מונדיאל 2018, נבחרת מקדוניה מול נבחרת ישראל ממש עוד מעט. הגיע הזמן שזהבי ייקח את הנבחרת על הגב. פרד אשטרון. מגיע משחק נגד צפון מקדוניה. כל המשפחה שלי מגיעה לאצטדיון, כולם מתרגשים. איך שראיתי את ההרכב אמרתי, יפסידו במשחק, ההגנה, אפס. את רואה את המשחקים של חול. את רואה בין לשני מטר, פחות ממטר. קרן למקדוניה. שוב קלאזר תופס אוויר. 3 קילומטר בין אחד לשני, ואחר כך מעיפים כדורים. זה המשחק. זהבי מגיע לכדור, ובסופו של דבר נבלם. אלישע לוי ככה מחליף כמה מילים עם ערן זהבי, ואומר לו, תמשיך עם התנועה מקדימה, וערן זהבי מסמן לו עם הידיים, אני בתנועה, אבל כדורים אני לא מקבל. פנטב כובש ומעלה את מקדוניה ל-1-0. עכשיו מגיעות שריקות הבוז, הם היו מאוד סבלנים עד לדקה 73. קיבלנו גול. מאותו רגע, כל נגיעה שלי בכדור, אני שומע, אני מתחיל לשמוע שריקות בוז. הנה זהבי. ישבתי וראיתי את המשחק, שלי מאחוריי הכינה משהו במטבח, ואני יושב ורואה. אני קולט שהם שורקים בוז. הציע בגבול מתחילים לעוף מטוסי נייר, לעבר קר הדשא כמחאה למשחק של הנבחרת. מה זה מדבר? אליי? הנה זהבי. אני רואה שהוא מחזיק את הכדור הרבה יותר ממה שהוא צריך, כל פעם לבחון שהבוז הוא אליו, הוא לא האמין. אתה שורק בוז לשחקן של נבחרת ישראל? כאילו, איזה היגיון זה פה? לא הצלחתי להבין את זה. הוא כרגע מייצג את המדינה שלך. לא יכול להיות שתקלל. וואו, נפגעתי כל כך, כי אמרתי, בוא'נה, אני קפטן נבחרת ישראל. אני יודע שאני נותן 100% מעצמי, טיסות, מביא את המשפחה, מביא... אני יודע שיכול להיות לא טוב, אני הולך להתמודד עם ביקורות, אני כאילו בא בהתרגשות, ובום. כל פעם מקבל איזו סתירה כזאת. פשוט לא רציתי להיות חלק מהדבר הזה, תפסתי את הסרט והעפתי אותו באוויר. פתאום הוא זורק את הסרט, ואני אומר לה, שלי, בואי, תראי את המטומטם הזה, את לא מאמינה מה הוא עשה. את לא מאמינה מה המפגר הזה עשה. האינסטינקט שלי זה מה שהיה האינסטינקט. האינסטינקט שלי היה כזה, בום, זהו, הלכתי. הנה הקפטן זהבי בלי סרט הקפטן. לא כך מתנהגים. אדון סקורר. הוא איבד את זה לרגע. זהבי פורק את סרט הקפטן, בלתי נסלח. לזרוק סרט קפטן זה חילול הקודש. הוא זרק את זה לרצפה. הוא זרק את המעמד על הרצפה. ובחיפה היה, שקרא את זה, למה התחילו לקלל אותו, לקלל את הילדים שלו, לקלל את אשתו, הוא צודק. למה? מה עשתה אשתו? מה עשו הילדים? זה משחק כדורגל, מה אתם רוצים ממנו? אמרתי לו, טוב שעשית את זה. ואני זוכר שדן אייבנדר הולך תופס את הסרט ובא להחזיר לי אותו, ואני אומר לו, אני לא שם את הסרט הזה יותר. לא שם, שיזדהנו. דס, יש לך מושג איפה סרט הקפטן? כן, סרט הקפטן בגרביים של דן אייבנדר. הוא מצא את הסרט,
אייבנדר ניגש לערן זהבי, מסמן לו, הנה, קח את הסרט, וזהבי סימן לו עם היד, תשאיר את זה אצלי. עד כדי כך הנבחרת מושפלת כאשר סרט הקפטן שלה נמצא בגרביים של אחד מהשחקנים. ואני חושב שאלישע לוי צריך לקחת כאן פעולה חד משמעית ותקיפה. לא יכול להיות שקפטן הנבחרת עושה דברים כאלה. קיבלתי ביקורות מאוד גדולות. איך לא ערפת לו את הראש והוצאת אותו באותה דקה, באותה שנייה, להוציא אותו ולהרוג אותו ולתלות אותו. ולא עושים כזה דבר, והוא לא היה עושה את זה אצל מאמן אחר או משהו. סיכוי לא קטן שאלישע לוי לא ימשיך לקמפיין נוסף. לא יודע מה יעשה אלישע, אבל אוהדי הנבחרת לא יסלחו לזהבי. 1-0 למקדוניה, עוד הפסד בבית. זהו, ככה אנחנו נראים. כשיצאנו מהמגרש, הבנתי שיהיה בלגן, הבנתי שיהיה פה דרמה. אנחנו יכולים לראות את זה שוב ושוב ושוב. זה דבר שלא צריך לעשות, בטח ובטח לא על ידי קפטן. האקט של ערן זהבי, התגובה שלו, היא ילדותית, היא מיותרת, והיא חייבת לגרור איזשהו עונש מצד ההתאחדות. דיברתי איתו והוא יודע שהוא נהג לא נכון. פשוט סערת רגשות. אני מניח שהוא יגיד מה שהוא רוצה לפניכם. נכנסנו לחדר הלבשה, והיו שם אני ואלישע ושלומי ברזל, הדובר, ואלישע אומר לי, עזוב, ערן, לך תירגע, עשה עם המשפחה כמה ימים, לך תירגע, קח חופש, כזה. בונודי, אולי אתה לא יכול להיות קפטן, אם אתה לא מתפוצץ בצורה כזאת. יש מאמן שיחליט אם אני לא יכול להיות קפטן, אתם יכולים לקחת את הסרט והכל בסדר. מה שיחליטו מקובל עליי. ואני זוכר את הרגע הזה שאני עולה לאוטובוס, ואני מקבל פתאום פוש של ההודעה של ההתאחדות לכדורגל ושל עופר עיני. זריקת סרט הקפטן משולה לזריקת דגל. והקפטן הוא למעשה ראש הקבוצה, הוא הדמות הייצוגית, ואני חושב שערן זהבי טעה טעות חמורה בעניין זריקת סרט הקפטן. לאור המעשה הזה הוא לא יוכל להיות קפטן בנבחרת. זאת לא השיחה שהייתה בחדר. אז אתם הוצאתם הודעה כזאת לתקשורת, בלי לעדכן אותי, בלי לשאול אותי. תבואו, תגידו, אתה מושעה, תגיד לי. תגיד לי, אתה מושעה בגלל ההתנהגות ככה וככה, ואלישע כל כך אהב אותי, ידע כמה כאב לי וכמה הנבחרת הייתה חשובה לי, שהוא נראה לי לא יכל להגיד את זה, ואז הם החליטו בינם לבין עצמם, יושב ראש ההתאחדות החליט שאני מושעה, וככה הוא הוציא את זה ישר את הדבר הזה לתקשורת. התנהגות בעיקר שתיזכר כמבישה מצד שחקן אחד, קפטן נבחרת ישראל בכדורגל עד לאתמול. ערן זהבי עד להודעה חדשה הוא לא חלק מנבחרת ישראל. להגיע למצב שהוא משליך את סרט הקפטן, מבחינתי באותו רגע הרגשתי רע מאוד. בכל הקריירה של ערן זהבי לא הייתה למבקר ערן זהבי שעה יפה יותר. אתה אמור לדעת שאתה צריך להתנצל, אתה אמור לדעת שאתה צריך להביע חרטה, אתה אמור לדעת... אתה אמור לא לעשות את זה בכלל. א', אתה אמור לא לעשות את זה. החלום של ערן זהבי היה להיות קפטן מאז שהוא ילד, והוא זרק את החלום הזה לכל הרוחות. הוא היה בימים האלה לא רק אוהב הספורט, הוא גם היה אוהב המדינה. אנשים דיברו על הדבר הזה שהוא פוגע בסמל המדינה. שהוא בוגד. זה הרס לך? לא, ממש לא, כי אני לא חושב שאת יכולה לשייך את זה לי, כל אחד אחר, אף אחד לא דיבר על זה. זה היה אומנם כשאני הייתי המאמן, אבל לא אני זרקתי את הסרט. אני נתתי לו אותו, כי הוא באמת עשה עבודה טובה עד הרגע הזה שהוא נפל. כל אחד יכול ללמוד. כל אחד יכול ללמוד. אתה? בסדר. מה האמון? טוב. רוצה לראות? וואלה, אני לא ראיתי את זה מלא זמן אפילו. בעיקר הזעם של האוהדים ביציע בפני לעבר ערן זהבי, שהסיר את סרט הקפטן מהיד וזרק אותו, זה מעשה חמור ביותר. מה היה? לא ראיתי מה היה. שרקו לי בוז, ובגלל זה זרקתי את הסרט קפטן. היית צריך לשים גול במקום ואז לעשות להם ככה. אתה צודק. מה אתה אומר על זה עכשיו? אתה חושב שאתה מתאים להיות קפטן של נבחרת ישראל? לא. תמיד קורה משהו. וזה יוצר לחץ על הנבחרת, לא מתאים, נקודה. אוקיי. חד משמעית לא מתאים. בחירה גרועה של אלישע לוי.
שנה בלי הנבחרת, שי טוענת שזאת השנה הכי טובה שהייתה לה בחיים. כל פגרה פתאום, בוא'נה, אין נבחרת. 4 פעמים בשנה, אני בחופשות. וואו, סין הייתה חלום. חלום. משפחתית היה לנו מדהים. זה חיזק אותנו הרבה יותר מהתקופה בישראל. שם היינו רק אנחנו. המשפחה הגרעינית קיבלה משהו אחר לגמרי. יש שם 2 שחקנים ישראלים, בינתיים הנבחרת תחת ווילי רוטנשטיינר משחקת טוב יותר, ואפילו התוצאות לא רעות, למרות העובדה ששוב לא הפלנו לטורניר גדול. אני זוכרת שאנחנו יושבים בסין, בספה, אני וערן, ווילי מתקשר אליו. אומר לו, תקשיב, ערן, אני רוצה אותך בחזרה. ואני מסתכלת עליו ואני אומרת לו, אל תשתכנע. לא. הוא אומר לי, ערן, אתה לא יכול לסיים את הדרך שלך בנבחרת ככה, תסמוך עליי, אתה חייב לסיים את זה אחרת, מגיע לך לקריירה שלך. ואני אומר לו, ווילי, אני צריך להתייעץ עם המשפחה. אז אני אומרת לו, מה, אבל זה ככה, אבל תחזור, אבל לא תחזור. ואז הוא מסתכל עליי, במבט כזה של הוא לא מדבר, ואני אומרת לו, טוב, אולי אתה צריך לחזור? כאילו, אני מבינה שהוא חייב לחזור. הוא חייב להיות שם. הוא לא יכול לסיים את הקריירה שלו בלי להיות בנבחרת. ערן זהבי שוב במדים הכחולים לבנים, מביע חרטה על זריקת סרט הקפטן בדיוק לפני שנה. היום אני רוצה להגיד לכם שאני גאה להיות חלק מהנבחרת הזאת. אני גאה לשחק איתכם. אני גאה בכל רגע שאני על המגרש איתכם. זה רגעים שלא חוזרים. לא חוזרים. אנחנו נותנים הכל. הכל היום. זה רגעים של קריירה. אני לא מסיים את הקריירה בלי לעלות טורניר גדול. לא מסיים. תסתכלו עליי. 3-4 באותו רגע הוא היה לגמרי ערן זהבי בנבחרת. הוא היה אפילו ערן זהבי מטורף. תקרית סרט הקפטן עשה לי את הדבר הכי טוב שיכל לקרות לי. המשחק הכי גדול של ערן זהבי לכוכב מספר 1 של הכדורגל הישראלי. אני חושב שזה משחק שהפסקתי להבקיע שערים, כאילו. ערן זהבי, גדול כובשי הכדורגל הישראלי בכל הזמנים. שער שכבש אתמול במשחק נגד מולדובה נתן לו כתר. 33 כיבושים, זהבי הפך למלך שערי הנבחרת בכל הזמנים, והוריד מהכס את מוטה שפיגלר אחרי לא פחות מ-48 שנים. ערן זהבי חוגג כמו מוטה שפיגלר ב-1970 במונדיאל במקסיקו, עם היד מונפת, בלי לרוץ. זה כבוד גדול, אתה יודע, אם היית אומר לי שאני אעבור את מוטלה, לא הייתי מאמין, בטח לא אחרת, אתה יודע, כל הדברים שעברתי בנבחרת. אני עדיין חושב שזה ההישג הכי גדול שלי בכדורגל. בסין. הייתי ככה מלחתום חוזה חדש לעוד 3 שנים, עד שהגיעה הקורונה. לא חתמנו את חוזה חדש, למרות שדיברו איתנו, ושם ערן אמר, מדגדג לי. אמרתי לו, ערן, מה מדגדג לך? אני רוצה לחזור לרמות הגבוהות. עשיתי הרבה כסף, בוא נחפש אופציה באירופה. היה לנו הצעה או אייקס או פס ואיינדהובן. זה היה כל כך מהיר שהיה, תקשיב, ערן, יש הצעה, פס ואיינדהובן, כן, כן, לא, לא, מה? ברור, כן. ההצעה, יאללה, בוא נסגור. הכוכב הכי גדול של הכדורגל הישראלי מצא בית חדש, והפעם הכותרות הן ספורטיביות. today on, we'll play for this. Yay, that's very nice. What is your quality? My quality is struggles. Yeah, we need it. די מדהים שבגיל 33, גיל שרוב הכדורגלנים נמצאים ממש בדרך למטה, הוא למעשה משתדרג, הוא חותם בקבוצה הכי גדולה בקריירה שלו עד עכשיו. בסין אתה חוזר או למקום הזוי יותר, דובאי, שאתה חוזר לארץ, ישראלי שעובר מגואנגז'ו ארנף לפס ואיינדהובן בגיל 33, עוד צעד הזוי אגב בקריירה. זה לגמרי היה מבחן מאוד מאוד גדול, ששוב, עשיתי אותו רק כי רציתי להוכיח לכולם ולעצמי שאני יכול. אני חושבת שהוא רצה להוכיח שהוא יכול גם ברמות הגבוהות. So, we are in the medical test now.
I'm already with the shirt of PSV. Exciting. Good luck. PSV וגואנזו זה לא... אי אפשר להשוות את זה. תחרות באימונים היא אדירה, היא דורשת הרבה יותר. הכמות משחקים, הקצב. הרגשתי שפעם ראשונה נבחן כאילו פרמטרים ששמים לי בסטנדרטים האלה של טוב, הוא שחק בסין, בארץ, ופה, וזה לא לשחק באירופה. פגשתי אותו אחרי האימון הראשון שלו, הוא עושה לי את זה, אתה לא מבין. נראה לי הפעם הראשונה בחיים שהוא הרגיש זקן. שהוא הרגיש מבוגר. פעם הראשונה שהוא לבש את המדים, אמרתי לו, וואו, איזה מוזר לראות אותך באדום. זו השנה הראשונה שאני מקבל את זה שהקבוצה לא בנויה רק סביבי ולא רק עליי. הקבוצתיות היא הרבה יותר חשובה ויש הרבה מאוד שחקנים טובים. והנה זהבי עולה בחילוף, מגלה שהולנד זה לא סין. וסביבי כולם, כאילו, כולם כוכבים, באמת. Bekers gewonnen in Israël. Iran Zahavi. הייתי מתעצמם שם מוציא לי דקה 70, דקה 65, 80 פתאום, כי אולי הייתי מסיים משחקים שלהם, ולפעמים ברגעים האלה המכריעים של ה10 דקות האחרונות, שאנחנו מובילים 2-0, זה המצב שפתאום מגיע לחלוץ, ופתאום אפשר לתת עוד גול ועוד גול. נהניתי בכדורגל, נהניתי מהמעמד, נהניתי לשחק במועדון הזה, נהניתי ללבוש את החולצה הזאת, זה מבחינתי היה פסגת הכדורגל. Zal het komen, Zahavi. Doet hij het weer tegen Ajax? Zahavi doet het weer tegen Ajax. וזו ההזדמנות, קצב מחזיר את הכדור, זהבי מזווית קצר! זהבי! ערן זהבי יורה פנימה, יורה מול לסטר! וגם שם אני מצליח, לא לשבור שיאים, אבל אני מצליח להיות שחקן הרכב, לכבוש הרבה שערים, להיות דומיננטי. עכשיו ערן זהבי מגיע! ערן זהבי טועה! זהבי כובש! זהבי! זהבי! זה 2-0! ויש לו צמד, וזה בדיוק מה שפס ואיינדומן רצתה אותו, שהיא שילמה לו כל כך הרבה כסף. הפקדתי באמסטרדם ארנה, והפקדתי נגד אייקס, ונגד לסטר ואולימפיאקוס, ועשיתי באמת דברים מאוד יפים. זהבי כובש את השלישי שלו! זהבי הוא הגיבור האמיתי של איינדומן! גם רגשות אשמה שאתם כאילו גורר אותה, את הילדים אחריך ככה בין מדינות וזה, וכל הדבר הזה, בבית ספר חדש, במלון. לא היה לי רגשות אשם, כי אני ושי תמיד אמרנו שהדבר הכי חשוב לילדים זה שההורים שלהם איתם, ונותנים להם הרגשה טובה, ושכולם ביחד. בפועל זה מאוד קשה. בפועל היו הרבה רגעים שנשברתי. כאלה שראו וכאלה שלא ראו. היו הרבה רגעים. אבל דיברתי עם עצמי, והתעליתי כל פעם קצת. ככה את גם לומדת מה התפקיד שלך במערכת יחסים הזאת של הכדורגלן ואשת כדורגלן. המחיר הכי גבוה אנחנו משלמים, כן. כן, מדברים על הפיל שבחדר. אני יוצא למשחק בחוץ, ויש לי הרגל לפני כל משחק, כשאני עולה לאוטובוס, אני מתקשר לאמא שלי, ואז אני מתקשר לשי, בהצלחה והכל, ואני מתקשר והיא לא עונה, ואני מתקשר עוד הפעם והיא לא עונה. 6-7 פעמים לפחות, ואני מרגיש שמשהו מוזר. הבית שלנו בהולנד היה בית פרטי, 2 בצהריים, יש צלצול בדלת. מסתכלת במצלמה, אני רואה בחור שחור, טלטלים, עם מדים של חברה. אמרתי, טוב, כאילו בראש עברה לי המחשבה
של זה יום ראשון, מה קשור משלוח? כי זה כמו שבת. פתחתי את הדלת, ברגע שסובבתי את המפתח ובאתי לפתוח, הרגשתי דחיפה. עכשיו, באינסטינקט, ברגע שהרגשתי את הדחיפה, ניסיתי לדחוף את הדלת חזרה. והוא מיד דחף אותי על הקיר, שם לי יד על הפה, נכנס מיד אחריו עוד בחור, הוא רעול פנים, והדביק לי את הנשק בראש. והמחשבה הראשונה שעברה לי בראש, בסיטואציה הזאת, זה כאילו, אני לא מאמינה שזה קורה גם לי. כאילו שמענו כל כך הרבה פעמים על שחקנים שהם לא בבית ופרצו לאנשים שלהם. וזה מה שאמרתי, אני לא מאמינה שזה קורה גם לי. אמרתי שאני לא אבכה. ואז מתחילות 40 דקות הכי קשות שעברתי בחיי. הילדים היו? הילדים היו למעלה. וזה עם הנשק, הרעול פנים. היה מסכת קורונה וקפוצ'ון על הראש. הוא עלה למעלה לילדים. עכשיו, בזמן הזה אני למטה עם הבחור, מנסה להילחם בכל כוחי לעלות למעלה. כי אני יודעת שלמעלה נמצא הבחור עם הנשק. אני לא יודעת מה קורה שם. ואני מקבלת את המכות של החיים שלי, ואני מחזירה. ובאיזשהו שלב הוא פשוט לא ידע איך להשתלט עליי. אז הוא שם לי את הרגל שלו, הוא הדביק אותי לרצפה, שם לי את הרגל שלו פה, ואת היד שלו ככה. ואם הוא ממשיך ככה עוד 2 שניות, אני לא חיה. הוא חנק אותי. משך אותי מהשיער, אמר לי בואי. ככה גרר אותי בכל המדרגות. הוא פשוט פותח את הדלת, לקח הכל, הכניס לתיק. והוא הולך חוזר, ואני בינתיים מנסה להילחם, להגיע לילדים שלי. והם לא נותנים לי. הם לא נותנים לי להגיע לילדים בשום פנים ואופן. ואז אני שומעת את רוי. Where is my mom? My mom is okay? Where is my mom? My mom is okay? ופה, כאילו, אמרתי, טוב, את חייבת לעשות משהו, את צריכה להגיע אליהם. לא משנה מה אתה עשית, תגיעי אליהם. ואני מנסה להילחם איתו עוד פעם, ונשכתי אותו ביד, והוא מכות ומה לא. ואז הם החליטו שאני כנראה קצת יותר מדי מגזימה, אז הם הוציאו אזיקונים. לאזיקון יש 2 צדדים. צד אחד שהוא ננעל, וצד שני שהוא לא ננעל, והוא שם על הצד הלא ננעל. עכשיו אני קלטתי את זה ישר, אבל עדיין מאחורה. לא אמרתי כלום. יושבת על הרצפה, ואז אני עושה מעשה. ברגע שהם לא שמים לב, אני קמה, ואני רצה לחדר של הילדים ואני פותחת את הדלת. וזה עם המסכה קלט אותי, משך אותי, הדביק אותי לקיר, חנק אותי, היה לו מספריים ביד, ואז הוא שם פה את המספריים, והוא גזר את השיער. כל השיער נופל על הרצפה, ואני כאילו, זה אפילו לא מעניין אותי. אני רק רוצה להיכנס פנימה. שום דבר לא מעניין אותי. ואז הוא פשוט יוצא, ואני נכנס לילדים, מחבקת אותם, אנחנו בוכים, הם בוכים, אני לא. ואז הבחור לא הרעול פנים נכנס, והוא מתחיל לשים לנו אזיקונים ברגליים, אחד לשני, ובידיים, אחד לשני. כאילו כל אחד אזיקון ומחבר אותנו אחד לשני. והוא רצה לשים לנו מסקינג טייפ על הפה, אבל הוא עם כפפות. הוא מנסה לקרוע והוא לא מצליח. אז הוא יורד למטה, הוא מביא סכין כזאת למטבח. והוא נכנס עם הסכין הזאת לתוך החדר,
הילדים נורא נלחצים, ואני אומרת להם, הכל בסדר, אל תדאגו, ובלב, אני מתה מפחד. שם לנו מסקן טייפ על הפה, זרק את הסכין מחוץ לחדר, והוא אומר לנו, have a nice day. סוגר את הדלת, והולך. ואז אני מחכה 5-6 דקות כאלה, מרגישות כמו נצח. ואני מוציאה את המסקין טייפ, ואני מוציאה לילדים, כי הידיים מקדימה. אנחנו הולכים להביא את הסכין, ואני עם היד חותכת, ואז אנחנו רצים במדרגות, ואני לוקחת את הטלפון, ורצה החוצה. אני רואה 7 שיחות שלא נהנו מערן, זה היה בדיוק לפני שהוא אמור להיכנס למשחק. וממש לפני איך שאנחנו מגיעים לאצטדיון, ואני צריך לרדת למגרש, ואני מקבל ממנו טלפון, אני אומר לה, למה את לא עונה? איפה את? מה קרה? וכשאני שמעתי את המשפט הזה, פרקתי. והיא מתחילה לפקוד ולצרוח לי בטלפון ולספר לי מה קרה, ואני מהאינסטינקט, אני פשוט צורח באוטובוס, וכולם מסתובבים אליי ואני צורח, אני ממשיך לצורח מה קרה, ואני צורח בעברית, תחשבי איזה מפחיד זה. לוקח לי 1.25 שעות להגיע הביתה, ואני כאילו, אין לי איך להשפיע, זה היה הדבר הכי גרוע שאני יכול, אני 1.5 שעות רק במחשבות, ואיך, ולמה, ומה היה, ומה קרה, והתפסו באיפה, והמשטרה, ואני מגיע לבית, וזה כאילו כמו ב-CSI. אני חושבת שאין דבר יותר מפחיד מלחשוב שאתה במקום הכי מוגן שלך, ושנכנסים לך לטריטוריה הזאת, ועושים מה שהם רוצים. ואני חושבת שזה... כאילו זה שבר אותי. ומאז אני לא מרגישה בטוחה בשום מקום. לא מרגישה בטוחה בשום מקום. הרגשתי שאני רוצה הביתה. פשוט לא מסוגלת להיות במקום הזה יותר. אני לא יכולה להיות שם.